היי, אני לנה מיינארט, ואני בטוחה ב-100% שאף אחד מכם לא רוצה למות. כי זה טבעי. אנחנו רוצים לחיות עד 120. לכן כדאי לדעת אילו חומרים יכולים להרוג אותנו. כמו תפוחים למשל. תפוח זה באמת פרי די בריא. יש בו פקטין וגם ברזל. הרבה סיבים תזונתיים. וכמובן גם ויטמינים. אבל למה אמרתי שכדאי לנו להיזהר מתפוחים? אולי טעיתי, אולי התכוונתי למשהו אחר? אז לא, תפוחים באמת יכולים להרוג. אם אכלתם אותם יותר מ-30 בבת אחת יחד עם גרעינים. כי בגרעינים האלו יש כמות מזערית של ציאניד. חומר שבכמויות מסוימות עלול לגרום למוות. מספיק רק 250 מיליגרם של ציאניד כדי להרוג בן אדם. בן אדם ששוקל 81 קילו. ואם הוא קטן מזה אז אפילו עוד פחות. והוא לא הורג אנשים מיד. כל הקטע שהוא לא נותן לתאי גוף להשתמש בחמצן. זה כשכליות, לב ומוח לא מקבלים חמצן, בן אדם מת. אבל אל תדאגו, הוא לא הורג במיידי, אבל כל התהליך לא לוקח יותר מדי זמן. אם בן אדם אוכל ציאניד בכמות כזאת, או נושם אותו ברכיבים של חומצה הידרוציאנית, אז יש לו סביב 2 דקות כדי לחזור על החיים שלו. להיזכר בכל הרגעים, לחשוב מה יקרה אחרי המוות. ושוב פעם, איך זה קשור לתפוחים? חוץ מזה שבגרעינים יש את החומר הזה, אבל כמו שאמרתי, בכמות ממש מזערית. כל הקטע ש-150 גרעינים זו מנה מספיקה כדי שמישהו ילך לעולמו. ועכשיו, כן, ממש עכשיו, שימו לייק לסרטון. 3, 4, וממשיכים. ולא סתם לגרעינים בתפוחים יש טעם מר. זה כמו שלט אזהרה, שכאילו אל תאכלו אותנו, אנחנו מסוכנים. לכן הסיכוי שזה יכול לקרות למישהו הוא ממש, אבל ממש נמוך. אבל מה עם חומצה הידרוציאנית ומה זה בכלל? איפה יש אותה ואיך אפשר להימנע ממנה? אז יש צמחים שמכילים את החומר הזה, כמו טבק למשל. אז הכי נגיש זה בעצם עשן של סיגריות. אבל שוב פעם, לא צריך לדאוג. אם אתם לא מעבירים יום שלם בחדר מלא בעשן, אז לא יקרה לכם שום דבר. ואם אתם כן עושים את זה, אז כדאי לכם לחשוב על מה אתם עושים עם החיים שלכם. וחדש ביוטיוב, אתם יכולים לתמוך בערוץ שלי באמצעות סופר תודה. תרומה קטנה של כמה שקלים שתלך לפיתוח הערוצים שלי וייצור תוכן חדש. כמובן זה רק באישור של ההורים שלכם. אז מי שרוצה לעזור לי, לחצו על הלב הזה ותגידו לי תודה. ותודה לכם על התמיכה שלכם. ובלי קשר, כולם יודעים שעישון זה ממש מסוכן לבריאות. זה לא רק מסריח ודוחה, זה גם מסרטן. אבל שוב פעם, סרטן זה לא משהו שהורג אותנו במיידי. אבל בסיגריות יש חומר שכן יכול לעשות את זה. ניקוטין, והוא בעצם הסיבה למה אנשים מעשנים בכלל. כי החומר הזה הוא ממכר. אז אם הוא הורג ואם הוא מסוכן לבריאות, אז למה בכלל יש אנשים שלאט לאט תורגים את עצמם? שאלה טובה, אבל אנחנו לא הולכים להתעמק בזה יותר מדי. כי מה שמעניין אותנו עכשיו זה ניקוטין בכבודו בעצמו. אז ניקוטין טהור הוא קטלני לבן אדם. אבל מהי הכמות המדויקת שמסוגלת להפוך בן אדם חי לבן אדם מת? לא ידוע. כי זה תלוי, זה משתנה מבן אדם לבן אדם. וכמו שאתם גם מבינים, לא עושים מחקרים על זה. אף אחד לא הולך להרוג אנשים בניקוטין טהור כדי לדעת מהי הכמות שצריכים כדי להרוג בן אדם. אבל יש מדענים שאומרים שמספיק רק טיפה אחת, כלומר 50 מיליגרם. אבל יש גם כאלה שאומרים שזה שטויות ושכמות קטלנית זה 500 מיליגרם. למי להאמין לא ידוע, אבל שוב פעם אף אחד לא הולך לבדוק את זה. אבל כאילו 500 מיליגרם זה לא כזה הרבה, זה משקל של חצי שטר. ולמרות שעישון זה הרגל נורא דוחה וגם נורא מסוכן, רק סיגריה אחת לא יכולה להרוג בן אדם. שזה קצת מבאס. כי אם זה כן היה ככה, אז פחות אנשים היו מעשנים, ופחות אנשים היו מסריחים ומעצבנים את אחרים בעישון שלהם. קיצור, מסיגריה אחת הגוף סופג משהו כמו סביב מיליגרם אחד של ניקוטין. שביחס ל-500, כלומר למנה הקטלנית, זאת באמת כמות מזערית. אבל סיגריות אלקטרוניות זאת כבר בעיה יותר רצינית.
כי ממלאים אותה בנוזל ניקוטין. ויש חומרים שמכילים 36 מיליגרם של ניקוטין למיליליטר אחד. וזאת כבר כמות עצומה. והבעיה כאן היא לא בעישון עצמו. מה שמסוכן שאם הנוזל הזה יישאר על האור, הוא יכול להיספג ולהגיע עד למוח. וניקוטין פוגע בתפקוד של עצבים. וזה כבר גורם להרבה בעיות. בחילה, אביתות, והתחנה האחרונה, מוות. כמובן, שוב פעם, מטיפה אחת לא יקרה משהו רציני מדי. אף אחד לא ימות מכמות כזאת. כלומר, נגיד, לא אמור למות מכמות כזאת. אבל אם יהיו כמה טיפות כאלו, זה כבר יהיה סיפור אחר. כל כך הרבה בנות רוצות לפגוש את הנסיך שלהן, את הגבר המושלם. ומאז שהיינו קטנות לימדו אותנו שזה בדיוק מה שיכול לקרות. שיום אחד אנחנו ניפגש עם נסיך. ומי שקרא את הסיפור או צפה בסרט, המסיכה והצפרדע, יודע שכדי שזה יקרה כמה שיותר מהר, כדאי אולי לנשק צפרדע. אבל אם אתם תנשקו צפרדע דנדרוביטית, יש סיכוי שהיא לא תהפוך לנסיך. ויש גם סיכוי שהיא תהרוג אתכם. כי זאת צפרדע רעילה, אבל ממש רעילה. על האור שלה יש חומר שנקרא בטרחוטוקסין. זה רעל והוא קטלני. ואנשים שגרים בקולומביה יודעים על זה טוב מאוד. כי גם הצפרדים האלו גרות שם. וכמו שאתם מבינים, היו כמה מקרים שלימדו את תושבי קולומביה שלא כדאי להאמין לצפרדע הזאת. חוץ מזה, יש שבטים שמשתמשים ברעל הזה לטובתם. הם מורחים אותו על חצים ומשתמשים בחצים האלו בצייד או להגנה עצמית. אבל אתם בטח כבר רוצים לשאול למה אמרת שזאת צפרדע ממש מסוכנת. אז איך אפשר לקחת אותה ולמרוח את הרעל שיש לה לאור על חץ ולהישאר בחיים? אז יש שיטה שמאפשרת לעשות את זה בקלי קלות. למדתי אותה מבני שבט שגרים בקולומביה. אז ככה, קודם כל אתם צריכים לתקור את הצפרדע המסכנה הזאת. כאילו לשים אותה על שיפוד. ואחרי זה צריך להתחיל לתגן אותה באש. ואז הרעל יתחיל לטפטף למטה. אבל כמה זמן יש לכם אם אתם חס וחלילה נגעתם ברעל הזה? אז יש לי חדשות טובות. קצת יותר מאם אכלתם ציאניד. הלב שלכם ימשיך לפעום במשך עוד 10 דקות. אבל למרות זאת, למרות שיש לכם יותר זמן, זה בכל זאת יהיה היום האחרון בחיים שלכם. וגם מה שלא פחות מעניין, הטוקסין הזה, הרעל שיש על הצפרדעים האלו, הוא הרבה יותר מסוכן מציאניד. ואין לכם סיכוי לשרוד אחרי פגישה עם הייצור הקפצני הזה. למרות שהוא די קטן. למרות שהוא באורך של פחות משלושה סנטימטר. אבל זה לא מפריע לצפרדעים האלו להגן על עצמן ולהרוג את כל מי שנוגע בהן. פוגו סשימי. עוד אחד המאכלים שיכולים להפוך אתכם לגופה. לא חייב, אבל יכול. זה מאכל יפני ויפנים מתים עליו. ולפעמים גם מתים ממנו. סליחה, לא יכולתי לא להגיד את זה. קיצור, את המאכל הזה מכינים מדג פוגו, וכדי לא למות אחרי שאכלתם אותו, הטבח צריך להיות מקצוען. הוא חייב לדעת איך בדיוק צריך לחתוך את הדג, מה כן אפשר לאכול, ומה אסור להכניס לפה אם אתם לא רוצים לנסוע לבית קברות, ללוויה שלכם. אז הדג הזה מכיל טטרודטוקסין. ואגב, יש אותו לא רק בדג פוגו. אבל שם הכמות של הרעל הזה היא גבוהה ברמות. ומיליגרם אחד של טטרודטוקסין מספיק מעל ומעבר כדי שמישהו יעצום את העיניים שלו לנצח. ולהבדיל משאר החומרים, טטרודטוקסין עובד לאט. הוא לא הורג במיידי. ייקח משהו כמו 10 דקות עד שיופיעו התסמינים הראשונים. מתארים את זה כמו הרגשת הקצוצים. בהתחלה רק בשפתיים, ואחרי זה מתפזרת בכל הגוף. והכי מפחיד שאין תרופה נגד הרעל הזה. ארסן, רעל המלאכים. ולא כי הוא יוקרתי או משהו כזה. האמת זה חומר ללא צבע, ללא טעם וללא ריח. לכן לפני כמה מאות שנים וגם במשך כמה מאות שנים, אנשים היו משתמשים בו כדי להתפטר מאנשים אחרים. בלי שהם ישימו לב על זה. תגידו, שמעתם על בורג'יה? על המשפחה של הצלים שחיו במאה ה-15? אז ארסן היה אחד החומרים האהובים עליהם. כמו שאמרתי, לרעל הזה אין צבע, אין טעם ואין ריח. כמעט כמו למים. אז אם לשים כמה טיפות של הרעל הזה בכוס תה או בבקבוק יין ולהגיש אותו לאיזה בן אדם אחר, הוא בלי לשים לב ישתה אותו וימות.
ובשיטה הזאת השתמשו בני המשפחה הזאת, של משפחת בורצ'יה. והחומר הזה גם כמעט שלא משאיר עקבות וסימנים. ואז במאה ה-15 מוות זה לא היה משהו יוצא דופן. היו הרבה מחלות קטלניות וגם לא היו תרופות. ולמשל למחלה חולרה יש אותם התסמינים כמו להרעלה מאחסן. זה עושה בחילה ושלשול. לכן אם מישהו פתאום נהיה חולה ואחרי זה מת, זה לא היה מפתיע את אף אחד. וכדי שזה יקרה מספיק רק 70 מיליגרם של אחסן, שזה שווה לעשירית אחת של כפית. וזה עוד לא הכל. בלי קשר לרעל, בארסן היו משתמשים גם בטיפוח ויופי, וגם בעיצוב פנים ואופנה, כי בזכותו היה אפשר לקבל גוון ירוק מלכותי כזה, ובד בצבע ירוק היה נורא יקר ונורא יוקרתי. ונשים עשירות היו לובשות שמלות כאלו, וכמו שאתם מבינים, זה לא היה מוסיף לבריאות שלהן. ואיזה כיף שהיום אנחנו לא חייבים להרוג את עצמנו כדי להיראות יפה. ואני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, להירשם לערוץ שלי, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.